כשאתה מקבל את הבקשה לעצב אות, מאיפה אתה מתחיל? אני מתעטף בקדושה, כי זה באמת אחריות, וזה כובד לעצב אות מערכה. לאבד את הנתונים היבשים, מה שנקרא, הנתונים הסטטיסטיים, ולתרגם אותם לשפה גרפית. אלו אותות מערכה. אותות שמציינים השתתפות באחת ממערכות ישראל. אבל למה הם נראים דווקא ככה? מה הצבעים מסמלים? איך הגענו למסורת הזאת? וגם, איך ייראה אות המערכה של מלחמת השבעה באוקטובר? בניגוד לכיפת ברזל, טנק מרכבה או מעיל רוח, אות המערכה הוא לא המצאה ישראלית. ממש לא. אם מדברים על אות מערכה שמזכיר את האות המודרני, הוא מגיע אלינו כבר ב-1588 מהבריטים. באמצע המאה ה-16, שליטת אנגליה היא המלכה אליזבת הראשונה. היא הביאה את אנגליה לפריחה מדינית וצבאית, ובין השאר לניצחון ימי מפואר על הספרדים. היה ברור שאת הנוקאוט הזה צריך לציין כמו שצריך, על ידי מדליון מתחתי למפקדים הבכירים. כהערכה על האומץ, הנחישות והשירות המכובד שלהם למלכה. מה הופיע על המדליון? היו כמה גרסאות. ואחת מהן, פניה של אליזבת הראשונה, כמובן. כשקמה מדינת ישראל במלחמה ראשונה ומפוארת, הגיעה העת להסדיר את כל מה שקשור למדינה החדשה. אתם יודעים, לבחור ראש ממשלה, להקים כנסת, לקבל עולים, לנסח חוקה, על זה ויתרו בסוף, וכמובן, לעצב אות מערכה. רק שבגרסה הכחול לבן לא חשבו לשים את הפנים של דוד בן גוריון, והמדליונים המתחתיים, המפוארים והסרטים הפכו לסיכה קטנה. למה? ככל הנראה משיקולי תקציב. אם פעם היו, למשל, הורגים את הטקסטיל באותות הישנים... זה ממש מבד? זה ממש מבד ארוג, שמקופף על לוחית מתכת. היום עושים את זה בשיטה אחרת של יציקת אמייל. האבקה שיוצקים לתוך תבנית מסוימת, עופים אותה בתנור, והאבקה הזאת הופכת לזכוכית. ואחר כך יוצקים על זה שרף אפוקסי. כשהמדינה הייתה בסך הכל בת 3, ביום העצמאות, הוענק האות הראשון, אות מלחמת הקוממיות, מלחמת העצמאות. בסך הכל חולקו עד היום 9. אז אמנם הסגנון יחסית אחיד, אבל לכל אות יש פסים ברוחב ובצבע משלהם. איך מתאימים בין הצבעים לאותות? מה המשמעות של הצבעים? ולמה התהליך הזה כל כך מורכב? הכינותי מראש את האות של צוק איתן, שאתה הצבת? איזה סיפור רצית לספר? יש לנו כאן את מדינת ישראל במרכז. כן. יש פה את האדום שמסמן את ההרוגים ואת הנפגעים. הצהוב מספר את סיפור חולות הנגב, מלחמה דרומית. והכתום מספר את הפגיעה בעורף. פיקוד העורף, זה הצבע של הקומטה שלהם. העורף ספג הרבה הפגזות והרבה פגיעות. יש כאן עוד שממש מעניין אותי שאני יודעת שאתה הצבת, זה אות המערכה בדרום לבנון. הוא אחר כן. הוא מאוד שונה. לראשונה צה"ל החליט ללכת על אלמנט אופקי. שזה כאילו דרמה בעולם האותות. זה דרמה. איך הם החליטו? למרות שהאמריקאים וצבאות זרים משתמשים בזה. היו הרבה ביקורות על זה, אבל מצד שני, זה היה גם סוג של רעננות עיצובית, חדשנות בעיצוב גרפי של אות. ואז שילבתי את הדגל בפנים. הוא המוקד. האפור מבטא את הלחימה בשטח בנוי. הצבעים של המוצבים, הצבעים של המקלטים, צבע הבטון. האדום והירוק זה צבעי דגל לבנון, ובתרגום השני שלהם זה ההרוגים, הדם שנשפך, והלחימה בשטח מיוער. בעוד הזה יש עוד משהו מיוחד, שלראשונה העניקו אותו לחיילים של דרום לבנון. לחיילי צד"ל בעצם. וואו. במלחמת יום כיפור היו הרבה הרוגים והיו הרבה נפגעים. ויש לנו גם את הכחול והלבן של הטלית שמציין את יום הכיפורים, היום שבו פרצה המלחמה. זה עוד מלחמת לבנון השנייה. כן. זה עוד שהוענק לכל חיילי צה"ל. זה עוד מיוחד שעל בסיס האות הצביעו את צל"ש אלוף. צל"ש עם שני כוכבים. למשל, עוד של מלחמת ההתשה... הוא מיוחד. הוא מיוחד. ממש. כן, כי זה מבטא את חולות סיני, הצבע הכתום. והפסים העדינים הלבנים מבטא את ההפוגות שבין בין ההפגזות, בין הלחימה. כלומר, יש מלא משמעות, אם רק יודעים לפרש את הצבעים האלה, אפשר להבין מה יפיין את המלחמה, מה היה הלב שלה. זה מספר סיפור שלם. יש בעצם איזשהם דפוסים שחוזרים על עצמם. סמלים אוניברסליים. האדום תמיד דם, ירוק, שזה בדרך כלל מבטא צמחייה, הוא לחימה בשטח מיוער או סבוך. יש פה חולות, בדרך כלל צהוב כתום. יש פה את העורף, שזה כתום. צבעים שמייצגים את הדגל, נגיד של ישראל ושל לבנון. אלה פחות או יותר האלמנטים שיש למדינת ישראל. ועכשיו, כל מה שנותר לשאול הוא, איך יראה אות המערכה של המלחמה הזו? כשאנשים שואלים אותי איך תעצב את האות הבא, אם תעצב אותה בכלל, אני אומר, עצרו, המלחמה עוד לא נגמרה.
ואתה יודע איזה צבעים יהיו? אני לא יודע איזה צבעים, אבל אני כבר מנחש שיהיה פה צבע נוסף שאני ארצה להכניס. איזה? שחור. שחור מסמל את האבל ואת המשבר ואת הפיח ואת השריפות ואת ההתעללויות וכל מה שרע במלחמה הזאת. אף פעם לא היה שימוש בצבע שחור, אני מסתכלת פה על האותות. נכון, אבל פה מדובר על אזרחים. לשים צבע שחור באות זה דבר מאוד חריג. אבל אם אני אעצב את האות הבא, אז אני אבקש לשים את הצבע השחור. איזה עוד צבעים יהיו? מן הסתם דגל ישראל חייב להיות. עורף צריך להיות. כתום, עורף כתום בעצם. עורף הכתום והצבע האדום של ההרוגים והנפגעים. יהיה ייצוג לדעתך לחטופים? אני ארצה לשים צהוב. וואו. כמו הסיכה.